הקסמים של לילך ואפריים, כתבה ריקי זקן. לילך ואפריים הם זוג משמיים. הם אוהבים להיפגש אחת לשבוע באופן קבוע ולעשות קסמים. פוקוס פוקוס, נעלם לו דבר. אברה כדברה ואור הדיסקו מסתחרר. פוקוס פוקוס, והדבר חוזר. לילך ואפריים אוהבים קסמים, אוהבים אורות צבעוניים. אפריים שמח ולילך מאושרת. משלבים ידיים, קדים קידה, ועוברים לקסם הבא. אוקוס פוקוס, נעלם לו דבר. אברה כדברה ואור הדיסקו מסתחרר. אוקוס פוקוס, והדבר חוזר.